עם שלושה סופרים, שני סופרים וסופרת. ובתור פתיחה אני אבקש מכל אחד מהדוברים לומר שתי מילים, באמת לא יותר, על עצמו ועל כתיבתו. ונתחיל עם גלית דהן קרדך. שתי דקות לסופר, אתה יודע שסופר סופר הוא יצור נרקיסיסטי. אז ערב טוב לכולם, אני גלית, ירושלמית, ילידת שדרות, כתבתי שלושה ספרים, שני רומנים וספר נוער, פנטסטי, ועוד סיפורים וכו'. עוזיאל חזן. בבוקר אני עורך דין, אחר הצהריים אני סופר את הכסף. אני כותב מאז שנת, מאז הייתי בן 11 בקיבוץ. שם כתבתי, השתתפתי בתור עולה חדש בתחרות סיפורים. זה היה דבר לילדים, היה פעם ייצור כזה פעם. וזכיתי במקום הראשון, קיבלתי אנציקלופדיה וניהל מה בקיבוץ. מישהו חשב בה. וזו הייתה הדרך הראשונה. אחר כך חיברתי פלטונים לכל מיני מופעים. הספר הראשון שלי שבאמת היה פריצת דרך, זה היה ארמן נובלה מרוקאית, ועל זה אני אדבר בהמשך. כתבתי איזה 12 ספרים, כולל מחזה, סיפור ילדים, ביוזמת משרד החינוך. המחזה יזם אותו דוקטור חיים סעדון, אריגוז. חלק מהספרים תורגמו לאנגלית, צרפתית. אחד הספרים נעשה לסרט. פרסים, פרס ראש הממשלה, פרס עליית הנוער, וכדומה. אני רק אקשר את זה למה שגלית אומרת, סופר בתנ״ך, זה סופר מילים, בין היתר. אז אנחנו עם סופרים מילים ודקות וכולי, אז חוזרים למקורות. שמי חופי, חופי חפותה יצחק, כזה זה השם המלא שלי, בן שדרות, גילינו גלית, ואני גם דוקטור, זה בסדר גמור. בכבוד. אני איש האוניברסיטה העברית מאז 1980, וגיליתי שגם לך הגיע באותו מחזור כמו שלי, נכון? אותה שנה, אוקטובר. כותב, פרסמתי 4 ספרים, 1 ספר ילדים, 3 ספרי שירה, ואני פחות או יותר לא כל כך סופר, אלא משורר, בעיקר. טוב, זאת הייתה ההצגה הראשונית. ובהקשר הזה של כנס על יהדות צפון אפריקה, וסופרים שקשורים באיזושהי צורה לצפון אפריקה ובני דורות שונים כפי שאתם רואים. הייתי רוצה לשאול אתכם, בזמנו כשאני התעסקתי לפני כמה שנים בנושא של ספרות מזרחית, אני התלבטתי בשאלה אם יש דבר כזה, ספרות מזרחית. האם הקטגוריה הזאת היא לא קטגוריה מכלילה מדי? האם היא לא יוצרת ניגודים במקום שלא קיימים ניגודים כאלה? היום אנשים אמרו לי, תשמע, מה אני סופר מזרחי? אני סופר ישראלי, זה שהוריי באו ממקום X או Y. אז האם הקטגוריה הזאת בכלל נראית לכם, או בהקשור הזה אפשר להציע איזה קטגוריה אחרת? סופר מרוקאי? סופר צפון אפריקאי? סופר מגרבי? או סופר ישראלי? או בכלל כל הקטגוריות האלה לא מעניינות אתכם? בואו נתחיל עם חופי. קודם כל, הלוואי והייתי סופר מרוקאי, כי ככה הייתי שולט בשפה וברזיה ובתרבות, ואני לצערי הרב, אולי רק תוצאה של מה שאני גדלתי עם ההורים שלי, אז אני פחות או יותר חושב שלהיות סופר זה מי שאתה מתוך הוויה המקפת שלך, מתוך הקונטקסט שאתה נמצא בו. אני מחובר לשורשים המרוקאים שלי, אני מחובר לשפה, למערכת הדימויים, לאנשים סביב הבית שלי. אני כותב על הרבה אנשים שהם מאוד יוצאי דופן, מאוד מיוחדים, שדווקא, שלעולם לא יכתבו עליהם, על אותם אני בוחר, לא ראשי ממשלות ולא פוליטיקאים, אבל הדמויות האלה, שהן ביסודן או מזרחיות, כיוון שאני מכיר אותם מקרוב בעצם זה שהתחברתי אליהם, או דמויות מפתח מבחינתי, שבאיזשהו שינוי חברתי, שהתרחש בארץ, כמו אנשי הפנתרים למשל, סעדיה מרציאנו, ואנשים שהיו שותפים להוויות של שינוי, שגרם לשינוי אצל בני עדות המזרח בקליטתם
הלא כל כך מוצלחת בחברה הישראלית אז. אז פחות או יותר אני חושב שאני משורר שקשור למה שגדלתי, לסביבה, לחברים, יש לי פה בכיתה שלי, אז את חיים אוליאל, אז את היצירה המשותפת עשינו גם לא רק בשירה, כתיבה, אלא גם במוסיקה. אז אני מחובר גם לשורשיות המזרחית, אני לא מנותק אבל, גם מן הערביות שאני שייך אליה, זאת אומרת, התרבות יהודית ערבית, לא מוסלמית, אלא יהודית ערבית, אני מחובר אליה, יונק ממנה, מהמשוררים שלה, מדמויות כאלה ואחרות, ואני מחובר גם לתרבות האשכנזית, באותה מידה לפחות, כי אי אפשר להתנתק, אי אפשר להתנתק, ואני חושב שכל זה נעשה בלי שנרצה או לא נרצה בכוח המציאות בתוך המרחב המזרח תיכוני. אז אני משורר או בן אדם שכותב בתוך המרחב המזרח תיכוני, יש לי נגיעות מערביות, אבל בבסיסים אני בודק את הטקסטים שלי, מערכות הדימויים, השפה, האסוציאציות, מחשבות, באות מבטן האימא שלי. אני אשיב בכמה דוגמאות. לפני הרבה שנים הייתה מחלקה במשרד החינוך שנקראה המחלקה לקידום... לשילוב מורשת יהדות המזרח. פנו אליי, אז יושע שעמד בראש המחלקה, הוא ביקש שאני אכתוב לו 8 סיפורים מרוקאים לילדים. אמר לו, היה להם סיפורים מרוקאים. כתבתי, תקופה מסוימת זה יצא, תקופה מסוימת גם נלמד בבתי ספר, ואני תהיתי מה זה סיפור מרוקאי. ואני חוזר לדוגמה השנייה, וכשיצא ספרי ארמן, הייתי בתוכנית ארץ אהבתי עם מאיר שלו בטלוויזיה. אני מדבר על 1981. אז הוא שואל אותי, למה קראת לו נובלה מרוקאית? אני בעצם קראתי לו ארמן בן בריחה למסע. זה ילד שספק בורח, ספק נוסע, אבל נתן יונתן המנוח, יעדיף לקרוא לזה נובלה מרוקאית. אחרי כמה שנים, מאיר שלו כתב את רומן רוסי. עכשיו, התווית הזאת, התגים האלה, של הדבקת זהות, אמרתי לו, למאיר שלו, תגיד לי, כשסופר ענק, ויש הרבה סופרים ענקים בדרום אמריקה, כותבים על האינדיאנים לספרות עולם. וכשאנחנו כותבים את ילדותנו במרוקו, זה ספרות מרוקאית. אז זה למעשה תו זיהוי שהודבק על ידי אחינו מעדות אחרות. זה לא קיים, או שאתה כותב טוב, או שאתה כותב גרוע. אין דבר אחר. ובאותה תוכנית נשאלתי, למה כתבתי את הסיפור הזה 26 שנים אחרי שעליתי ארצה? למה לא קודם? אמרתי לו, לא יכולתי לכתוב אותו משום שכל בני דורי עברו 3 שלבים. שלב הבושה, הם התביישו בזה שהם מרוקאים, התביישו במורשת שלהם, עברו לשלב השני, לשלב ההשלמה. אתה מרוקאי, זה לא נורא, אבל זה לא כבוד גדול, אבל גם לא נורא. עד שהגענו לשלב הגאווה. ושלב הגאווה זה השלב שכבר לא ראינו את הספרות כספרות מרוקאית, או ספרות טוניזאית, או אלג'יראית. ואני נתתי לו דוגמה. אמרתי לו, זה, הייתה לי חולצת רקמה, מלוכלכת, מוכתמת, מהמסע ממרוקו לארץ, מהאונייה. וחיפשתי אותה, ניקיתי אותה, חיפשתי אותה, ניקיתי אותה, ועכשיו אני מתגאה בה. כך שאני לא רואה, היום, בעיקר לא היום, בתרבות הישראלית המתהווה, שכל אחד תרם לה, שיש לה זהות משותפת, הזהות היהודית, תרם לה את זהותו הייחודית, אני לא רואה הבדל בין מזרחי למערבי. טוב, שמענו והבנו, אני לא בטוח שהעמדה שאתה מייצג היא עמדה שמשותפת לסופרים, נגיד בני דור חדש, שמושג הזהות האתנית אולי לא נתפס אצלהם באופן מצמצם, בעייתי, כפי שזה נתפס באוזניו של עוזיאל חזן. מה את אומרת? אני חושבת שזה
האמת היא שלי יש עוד תואר שאתם לא זוכים לשאת אותו, שזה אישה. אז יש לי עוד מיעוט אחד, למרות שאנחנו מעריכות לחיות. האמת היא שאני מרגישה... אתם לא מתחתנות עם נשים. מי אמר? סתם. אני... האמת היא שאני מרגישה פה קצת כמו בכנס של מגדר, שזה באמת, אני רק אחרי הספר הראשון, הרומן הראשון שלי שיצא ב-2010, למדתי שיש מילה כזאת מגדר, לא ידעתי לפני כן, והעורכת שלי שאלה אותי, אבל את אישה, את לא יודעת את זה? אמרתי לה, כן, אז מה? ואז גיליתי שיש דבר כזה מגדר, ואז גיליתי משהו כזה. אין, אני לא שמעתי ולא ראיתי בעיתונות כנס על אשכנזים. כנס שאשכנזים יושבים, וזה בדיוק כמו מגדר, כלומר, אולי זה קצת משהו סותר מה שאני אומרת כאן, אבל זה בסדר, אני תמיד רגילה להיות בצד אופוזיציונורי, אז אם זה בסדר יוחאי, אני אמשיך בקו הזה. שכמו ששיעורי העצמה עושים לחלשים, ולכן אני לא מאמינה במעגלי העצמה לנשים, אני חושבת שזה גם נוגע בעניין הזה שבעצם מתכנסים מרוקאים, ספרדים, לא משנה, והם מכריזים, כלומר הם לוקחים, מכריזים לעצמם כבועה מסוימת, ובעצם תחת ההגמוניה האשכנזית אולי, הם יוצרים קבוצה, ואני בעניין הזה מאוד מסכימה עם עוזיאל חזן, כי אני חושבת שספרות היא כמו אומנות, כלומר, במה זה מתבטא ספרות מזרחית? אם מישהו יושב וכותב על בית אבא ועל הלחם הטעים שלו בפרנה וכו', אז הוא כתב על משהו. אבל ספרות, כמו כל האומנויות האמיתיות, ספרות היא עוסקת קודם כל באיך. קודם כל באיך, וסופרת שמאוד אהובה עליי, שולמית הר אבן, נהגה לומר שספרות מתחילה במקום שבו מסתיים היומן. אז אני, כשאני באה לכתוב, אני לא מגדירה את עצמי בכלל יוצרת מזרחית. אני כותבת מתוך מכלול דברים שמרכיבים את הזהות שלי. אם אני איתרת יד ימיני, אז אני כותבת, אז זה משהו שמרכיב את הזהות שלי. אם אני, יש לי חוש מוזיקלי, זה משהו שמתבטא בכתיבה שלי, ואם אין לי חוש מוזיקלי, אז זה גם משהו שיבוא לידי ביטוי בכתיבה שלי. אני לא מגייסת את העניין המרוקאי או מזרחי, וגם אני אגיד עוד משהו, אין לנו באמת את זה בארץ הזאת, מרחב מספיק גדול בשביל לומר מרוקאי או לא. כשמישהו הולך, מישהו יוצא ברחובות בריטניה, ברחבי בריטניה, ופוגש מישהו, אז הוא יכול להגיד, היי, אתה ממנצ'סטר, ואתה מיורקשייר, ואתה מווילס. דילן תומאס, שהוא היה עם אוזן מאוד מאוד מוזיקלית, ידעו לזהות את השירה שלו. אין לנו את זה בארץ, עם כל הצער או השמחה, אנחנו מקום קטן מדי, ואם אני אלך לראשון לציון, אני לא, אולי אצל הערבים בתוכנו, וזה בטח פרופסור אשר יודע את זה יותר טוב ממני, יש ניבים מסוימים, אבל אצל היהודים הישראלים שגרים בארץ, אין מספיק זהות לשפה אפילו, ואולי אני גלשתי כבר למשהו אחר, אבל אני אגדיר את עצמי... כן, אני לא מדברת מתוך מחקר פילולוגי. אני מדברת על השפה, כן? אוקיי. עכשיו, אז אני רק אסכם את זה, כי אני לא רוצה לתקוע כאן שנמשיך. אני יוצרת. אז ככה אני יוצרת כשנפגשתי פעם עם אהרון אפלפלד, שהוא איש מקסים ונעים הליכות, והוא גם קנה לי שוקו. אז הוא אמר לי, כשאני כותב על חתול, אני נכנס לאור של חתול. כשאני כותב על ילד, אני כותב מתוך ילד. ככה אני, ולכן אני יכולה ללבוש הרבה זהויות. אז אני פשוט יוצרת שחיה בישראל, ומדי פעם טסה חינם על כנפי הדמיון שלי. טוב, אז אין לנו מה להמשיך, בצחוק אני אומר. בקצרה, ממש בקצרה. בפחות? קודם כל, גלית כתבה לפני כמה שנים במקור ראשון משהו מצחיק על המקוחה. אז כתבתי לך מייל, המקוחה, לא כתבת את זה נכון. המקוחה, למשל, זה אחד המילים שהיא מתוארת לסדרות, אז את שומעת אותה, ואת לא שומעת אותה במקום אחר. יש הרבה, לגייד, ושאר נגיד. אבל תשמעי את זה גם בקירת שמונה, ותשמעי את זה גם באזורים מסוימים בראשון לציון ובפריפריה. אבל עדיין זה לא יהיה... זה יהיה מילים מסוימות. זה לא יהיה ביטוי, זה לא יהיה משהו שמיעתי. היי, מה היה בן שימה, אני מדבר. את תשמעי את זה גם בתל אביב. עכשיו בזמן האחרון, אני כל מיני מקומות, אני שומעת היטב, יפה. היטב, זה לא מתאים. כשנדברת על המקום הזה, זה דור שני בשלישי. עכשיו, אני רוצה להעיר הערה, בגלל השאלה שלך,
השאלה היא אותה שאלה שצריך לשאול גם על מישהו שכותב רומן היסטורי וגם על מישהו שכותב על ספר תיעודי. הנקודת מבט של יוצר ולא של עיתונאי, שזה שני דברים נפרדים, צריכה להיות מהמוזיקה של השפה, מהמקצב של השפה ומהסיפור ומהעלילה. אם אין עלילה, זה לא משנה. אפשר לכתוב על אגוז בצורה ספרותית, ועוזי, אני מאוד אהבת את הספר שלך של שנות החלב, אז היה שם סיפור, והיה שם בהחלט סיפור, והוא דווקא לא פולקלוריסטי במה שציפו מאיתנו. אז מהבחינה הזאת, כל זמן שזה מגיע מאותה נקודה אומנותית, אין בעיה עם זה. אבל אנחנו חלוקות... עדיין סופרים, נניח סמי מיכאל, או סופרים... אני אמיר. לנתק בינם ובין מה שהם כותבים בסיפורים שלהם. זאת אומרת, בין ההיסטוריה האישית שלהם והעובדה שהוא הגיע מארץ ערבית. וזאת השפה שהוא שמע. לעומת... איך אפשר לנתק את זה? זאת אומרת, אני לא יודע... עכשיו, עוד מקאטני כתב שירים, כמו אתה שהיה בהודו. ואתה יודע, בסיטאר ובכל מיני דברים כאלה, אבל הוא לא, אתה יודע, הוא לא בעניין של ההודי, הוא לא כלום. אם הם סופרים טובים, אז... אוקיי. אנחנו פשוט צריכים מיקרופון, כי אחרת המתרגמת לא יכולה לתרגם לתרגום הסימולטני, להגיב על מה שהוא אמר. אני לא רוצה להמשיך. אני חושב שראינו שיש פה תמימות דעים בין היוצרים, שספרות היא קודם כל ספרות. השאלה שלי היא עם העובדה שיוצרים שמכירים את העולם המסוים שעליו הם כותבים. במקרה הזה מזרחי, אצל אפלפלד, נקרא לו אשכנזי. הם לא... לא משנה, זה עולם של יוצאי מרכז, אירופה, ולא שום דבר אחר. הוא חוזר על זה וחוזר על זה. אני גם חושב שיש ספרות אשכנזית, והתודעה אשכנזית, אבל זה לא העניין פה עכשיו. אבל הזכרת את סמי מיכאל, העובדה שסמי מיכאל, כל אחד מהיושבים פה, כותב על מציאות שהוא מכיר, ולמציאות הזאת יש בעיות מסוג מאוד מסוים, והוא מזדהה עם עמדות מאוד מסוימות, ועם שפה מאוד מסוימת, ומתאר דמויות שיש להן צורת התנהגות מסוימת, והתלבטויות מאוד מסוימות. התלבטויות בין השאר לא רק התלבטויות אוניברסליות, אלא גם התלבטויות של אדם כלפי החברה הקולטת אותו, כלפי המדינה הקולטת אותו, כלפי המורשת שהוא השאיר, כלפי גיאוגרפיה שהוא זוכר והשאיר. האם זה לא בסופו של דבר מכוון את היצירה שלו בצורה מסוימת? מה שאפשר לקרוא בכל זאת מזרחית. כן? ואפשר לראות, האם חייבים לראות את המונח מזרחי כגטו, כמונח מקביל, מזרחי לעומת אוניברסלי? כי זו באמת עמדה שהייתה מאוד מקובלת בספרות, בתרבות הישראלית של שנות ה-60, שנוסח זך ונוסח יוצרים אחרים. כשמשה שמיר כותב בשנות ה-40, אליק נולד מן הים, הוא אומר דבר מאוד מרכזי. תפקיד הסופר, בין השאר, זה למחוק את העבר שלו, להתחיל מאפס, שזאת עמדה ציונית. סופרים מזרחים רבותיי, וגם סופרים אשכנזים. באיזשהו שלב ויתרו על התיוג הזה להיות אוניברסלי, להיוולד מן הים, להיות ללא שום זהות מקומית, יעני ממש אוניברסלי. להיות מזרחי בעיניי, ולכך אני הקדשתי הרבה שנים של מחקר, זה לא פינה. זה דבר מרחיב, זה דבר אחר לגמרי מאשר הפינה שאתה מתבייש בה, או שמתאר את הבושה. להיות מרוקאי זה בושה. מבחינתי, להיות מה שמויס בן ארוש כותב, איך זה שמה ולוסנה וזה, זה הרחבה של האופציה הישראלית, אני לא רוצה לקרוא לזה, של אליק נולד מן היום. להיות מזרחי מהבחינה הזאת, זה להיות גם פה וגם במקום אחר. זה לא בושה משום שאתה איזה משהו פינתי. אז רק שתבינו את ההקשר של השאלה שלי. אבל אני יודע שיש הסתייגויות רבות אצל יוצרים גם עכשיו. מהמונח הזה, משום שהם מרגישים שזה מתייג אותם.
וזה לא צריך להיות כך. בהקשר הזה, אני רציתי לשאול על השפה. באיזו מידה אתם מרגישים שהשפה שלכם היא שפה, נגיד, ייחודית ליוצרים שבאו ממקומות, מארצות שבהם דיברו מרוקאית, שפות אחרות, זה לא חייב להיות. באיזו מידה היא מתייחסת ללשונם של מזרחים במציאות? באיזו מידה היא מתייחסת ללשון המסורת שמהם אתם באתם? באיזו מידה היא מתייחסת לערבית או למרוקאית? יוחאי, אולי לפני שאתה עובר לשאלה הבאה, כי רוצה להעיר את זה על מה שאמרת לפני זה, מה שנאמר פה קודם. אתה אומר שההגדרה, סופר מזרחי זה לא פינה. אתה אומר, אתה חוקר חשוב של התחום הזה, ובדעתך היא נחשבת וחשובה, אבל שאלה מה נתפס בתודעה? בתודעה של המזכיר הישראלי הכללי, של האזרח הישראלי הכללי שקורא ספרות, שמעורה במה שקורה כאן, זה כן נתפס כפינה. זה כן נתפס כמשהו מגביל ומצמצם. ואותו אני שואל אותך כמי שעוסק בדבר הזה, כחוקר, מה, תסביר אולי, גם כתבת על הדברים האלה, על הפורום שמאוד נמצא כאן, מה גורם לזה שאני מגדיר את כל אחד מהסופרים של זאביקן כסופר מזרחי, ואני מגדיר את השירה של שלום רצבי כשירה מזרחי, ואת השירה של שלמה אביו כשירה מזרחי, וכל מיני, וסבי מיכאל, ואני לא מגדיר אדם כמו אפלפלד, לא יודע מאיפה הוא בא בדיוק, מפולין או מרומניה, אני לא קורא לסופר אשכנזי, אני לא קורא, גם בדור השני והשלישי והרביעי, זה לא שאלה של דור, גם אנשים שנמצאים, שנולדו שם באירופה, אתה לא מאפיין, אתה לא תתאר את היצירה של עמוס עוז בשום דרך שהיא, זה חלק מהקאנון של הספרות הישראלית, אתה לא תגיד עליו בשום אופן שהוא סופר אשכנזי, שהוא סופר, תלך למוצא של אמו, תגיד שהוא סופר צ'כוסלובקי, נראה למוצא של אמו מפראג וכן הלאה. זה חלק ממה שנקרא ספרות ישראלית. אתה כן תגיד על כל האנשים שמניתי ברבים אחרים. זה בדיוק המתח, ישראלי מזרחי, כי ישראלי הפך להיות השם ברירת המחדל. המזרחי הוא הממעט, ממועט ומבודד. דרך אגב, אני רציתי, אפשר להשלים, כי אני אגיד לך בגלל מה שאמרת לגבי עמוס עוז, אני חושב שעמוס עוז בספר האחרון שלו, הספר שלו, אם הוא היה נכתב על ידי סופר מזרחי, זה היה ספר מזרחי. אז בגלל שהוא נכתב על ידי עמוס עוז, אז הוא ספר... איזה ספר? הספר... התורה ביהודה. התורה ביהודה, הדמות המרכזית, והדמויות המרכזיות הן ספרדיות בירושלים של שנות ה-40 וה-50. כלומר, אם זה היה נכתב על ידי סופר מזרחי, זה לגמרי הייתה ספרות ספרדית, מזרחית, אבל עמוס עוז כתב, הכניס לנרטיב נוסף של ישו, אז זה הפך להיות בינלאומי. כמו עיר ימים רבים. אותו דבר של משפחה ספרדית, משפחת אמרילו של שלומית הרבן, ואם באמת יוצר ספרדי היה כותב, היה מכניס את זה. אז זה בדיוק ההוכחה לזה, שתלוי מי כותב מה. כלומר, סליחה, מי כותב? לא משנה מה. כי אם אני, כלומר, יכול להיות יוצר אשכנזי שאני אכתוב דברים מזרחים, אני נחשב בעצם במרכז הספרות הישראלית. לכן צריך לשאוף להיות בשוליים. לכן הקנון לא חשוב, אם מותר להגיד. בשוליים קוראים הדברים המעניינים, בפריפריה קוראים הדברים המעניינים, ועוד 100 שנה נשפוט ההיסטוריה מי שישאר ומי שלא יישאר, זה הכל. יוחאי, אז מה תשוב אתכם לשאלה שהייתה? אני קראת עיניי להגיד שאני דווקא מחייב את הבשורה על פי יהודה, דווקא לומר שאפילו אשכנזי שכותב הוא מזרחי, כיוון שנמצא במרחב המזרח תיכוני בארץ ישראל, ההשפעה של הקליימט, ההשפעה של התרבות, ההשפעה של היחסים עם הערבים, אין לך ברירה, אתה לא יכול לברוח מתוך המזרח התיכון. לכן זה שהוא כותב על מזרחים, הוא חלק גדול ממנו מזרחי, כמו שחלק גדול ממני במשכנזית, במערבית. אני חושב שהוא בהחלט מבחינתי, יש בו יסודות מזרחים, ולא צריך להגיד שהוא אשכנזי. אני אומר, הישות הזאת של יוצר, שנמצא בתוך תרבות, ובאינטראקציה, עם שותפים, עם חברים, עם תרבויות אחרות, אם יש פה יסוד מזרחי, בוודאי, כל השירים של שנות ה-20, 30, 40 של המאה הקודמת, היו כולם על מקצבים מזרחיים, ולא התביישו בהם. תראה, הוא לא הסכים איתך כמובן. אפילו מלחינים רוסים ממזרח אירופה. אני רוצה להגיד משהו, זה מעניין מבחינת הבושה, ועובדה, כמו שאתם אומרים, דורות אולי המזרחיים הרגישו איזושהי בושה בתור ילדים, לא רצו לדבר בשפות העבר, אבל אני זוכרת סיפורים מסבתא שלי על המשפחה שלי מפולין.
ואבא שלי עלה בגיל 16, בידה פולנית, והוא לא הסכים בשום אופן לדבר עם אמא שלו בפולנית. וגם הייתי, היה ארגון, כינוס שארגנו מטעם אקדמית הלשון העברית, אופי ענב הסמל, שאחותו של שלמה ארצי. הם גרו בתל אביב, והיא אמרה שכשהחברים שלה היו באים, היא הייתה אומרת, סבתא, שלא תעזי לצאת מן המטבח, כי הייתה מדברת איתה מיידיש. זאת אומרת, לא, זאת אומרת שגם אז, גם עולים מפולן וממזרח אירופה התביישו בשפות האלה. התביישו ביידיש, ברוסית ובפולנית. אבל לא קראו לסופרים, סופרים אשכנזים. מעניין מה ההבדל. אז אני רוצה רגע להגיד את זה. היו קיבוצניקים, את עוד ההורים שלי, רצו להיות ישראלים מכל הקיבוצים. קודם כל, יצחק, מאיר שלו נמצא במרחב הזה, והוא כותב בהחלט פולקלור עם חמיצת הכרוב באחד מהספרים שלו, אז הנה דוגמה למישהו שגר כאן ויכול לכתוב על מקום רחוק. מה? גם עגנון, אני דווקא לא מסכימה, כלומר, זה מה שיפה, שאדם יכול... גם אמבלפלד, כלומר, אני לא חושבת שמי שגר במרחב הלבנטיני בהכרח חייב לכתוב על זה. כמו מישהו שהוא לבנטיני לגמרי והוא בריטי. הוא נמצא, אבל זה לא, אבל, אבל זה לא, זה לא, זה לא אומר כלום, אבל אני רוצה להגיד משהו על הבושה. הנה דוגמה למה שהספרות יכולה לחולל. סבתא, כמו הרבה סיפורים שהם לא מיוחדים לסיפורים המרוקאים, סליחה שאני אומרת את זה, אבל סיפורי הגירה קשים יש לכל עם ולכל אחד. העניין, ההבדל היחיד הוא מי היה קודם. כאחת ששרדה שני יישובים עם ועדות קבלה איומות, ואני לעולם, לעולם לא אגור בוועדות קבלה, גם יגידו לי שזה, ביישובים קהילתיים, גם יגידו לי שזה המקום האחרון לפני גן עדן, אני לא אגור שם. ההבדל היחיד שמי שמגיע, מי שהגיע ראשון, אני מאמינה באמת בשיח הכנות, שאם היו מגיעים לך מרוקאים ראשונים מבחינת העלייה, אז אולי הם גם לא היו מתייחסים לאשכנזים שבאים אחרי... מה? אני מדברת על זה... העלייה הראשונה ב-1830. אתה לא צריך להגיד לי, אתה לא צריך להגיד את זה לי, כי אני עוד... רגע, שנייה, אתה לא צריך... הראשונים פה היו הספרדים. זה לא קשור, אני אומרת שמי שמעצב את התודעה הראשון... האשכנזים הם הראשונים שהם אומרים שהם ראשונים. בסדר. אפילו אלוהים, התורה... כי מה לעשות שדוד בן גוריון לא היה מרוקאי? הדבר שלא קיים, אלוהים בעצמו אמר שהכנענים היו... שנייה. אנחנו ראשונים. דוד, אני רק רוצה להגיד משהו. דוד בן גוריון, אני לא מתווכחת על זה מי שהיה. אני רק רוצה לומר משהו. זה לא שהאשכנזים הם רעי לב יותר ממרוקאים, ואם הייתה להם הזדמנות לקפח, גם המרוקאים היו מקפחים, ואני יודעת את זה, כי אני באה ממשפחה מרוקאית, ואני יודעת, יש גזענות לכל מיני אנשים, ויש גזענות לתימנים, ואל תגידי שלא. אבל רגע... זה נכון, המרוקאים היו פה קודם, והם לא קיפחו את האשכנזים. השאלה, לא רגע. לא קיפחו את האשכנזים. הם לא קיפחו, כי הם לא היו בשלטון. הם היו ביפו, לא בשלטון. והם עזרו לאשכנזים, את משקרת. אבל אני רוצה להגיד משהו לסבתא שלי. בקיצור, סבתא שלי. את מדברת שטויות. אמרתי לך שאני תמיד עושה ויכוחים. סליחה. אני רוצה לסיים. בסדר, אז אל תשמע, אז אתה יכול לטום את האוזניים. בסדר. מה שאני רוצה להגיד, זה בסדר, אני מה זה מרגישה בנוח בוויכוח הרבה יותר מפרס נובל שלום. מי שהיה בשלטון היו לא המרוקאים ולא הספרדים, אלה האשכנזים, ומי שנתן והקים את מדינת ישראל זה סטלין בקול האחרון ב-1947. מה יש פה להבין? זו היסטוריה. עכשיו, רק אני רוצה להגיד משהו, אז האפשרות היחידה שלי להתמודד עם בושה, אני לא הרגשתי אף פעם בושה. אני לא הרגשתי אף פעם בושה, כי אני, בגלל הדור מן הסתם, אני כן היו דברים אחרים קשים ורעים מאוד, שעברתי מסדרות ואשדוד לירושלים, לקריית משה, שהיא שכונה באמת נורא נורא קשה לבית ספר נועם, ששם באמת הייתה גזענות, ואפילו חוויתי אלימות פיזית רק בנות. אבל אני זוכרת דבר אחד שאני יכולה להגיד, שהספרות נתנה לי את האפשרות להרחיף ולשנות דברים ולא להתקנע לתכתיבים. אם במציאות הייתי צריכה לכתוב על הסבתא שלי שעבדה קשה והיא מספרת סיפורים ענקית והיא הייתה צריכה לעבוד מאוד מאוד קשה והיא הייתה צריכה להסכים למשרד הקליטה וכו', אני החלטתי ליצור בספר הראשון שלי, אחותי קלה והגן נעול, סבתא אלכוהוליסטית שלא יודעת לבשל. קיבלתי צו הרחקה מסדרות ל-30 יום. אמרו לי, מה צריך להיות? סבתא שלא יודעת לעשות מטבוחה, סבתא שנתנה לי שתי סתירות. מה פתאום סבתא שלא נותנת לבנות שלה להתחתן? אמרתי לה, סבתא, אל תיכנסי לספרים שלי. כי את, כמו כולם, את רוצה שאני אכתוב על משהו מסוים. אז זאת הייתה ההזדמנות שלי לכתוב על מה שאני רוצה, ולא מה שהקטלוג הישראלי מכתיב לי. זהו. אחר כך נרים לך מקום.
מה שאמרת זה אחד המאפיינים הכי אופייניים בספרות מזרחית, זה שהמשפחה באה נגד הסופר. אז זה ברור. השאלה כמובן היא אם גם סבתא אלכוהוליסטית שלא יודעת לעשות מטבוחה, האם זה לא נובע מהאילוצים של המציאות להפוך אותם או לקבל אותם, כמו שאנחנו רואים במשפחה באימפריה של זגורי. אבל אני בכל זאת רוצה לחזור לשאלה של השפה. באיזו מידה השפה המרוקאית המדוברת, השפה של בית הכנסת, השפה, איזה שפה משפיעה עליכם? אי אפשר לדבר על יצירה, לפחות לא, אם זה תחום אמנות פלסטית כזאת ואחרת, אז אולי בלי הטקסט, שזה השפה. אני חושב שקודם כל יש נואנסים ויש מושגים, מושגי יסוד, יש אפילו בתוך הטקסט אפשר לשמוע את, את האקסנט המרוקאי, ובוודאי סביבה מרוקאית יוצרת את המילים האלה. אז יש כאלה, אני אקריא לכם כמה טקסטים בעל פי, מה שאני מכיר, תגידו אם אתם חושבים שזה מרוקאי או לא מרוקאי. תראה, לדוגמה, אמי אמי מכפר השיחים הירוקים בירוק אחר. מכאן הציפורים המחליבות, חלב מתוק מכל מתוק. מארס זמירי אלף לילה ועוד לילה. אבי אבי אשר עסק בעולמות, אשר קידש שבתות בערק נקי. אז עד כאן כבר יודעים, ערק ויד משכים, אז ארס ביטון כמובן. אבל אם אני אגיד, בחולות התפילה ראה אבי עקבות מלאכים, הוא ציווה עליי דרך, והלכתי בדרכים. לכן פניו בהירים, לכן פניי חרוכים. מזרחי, לא מזרחי, יש פה דווקא כלוח משרד ישן, אני מכוסה את התאריכים. אז יש פה צלקות, בדליין הייתי שם אותו אצל המזרחים. לא, אבל זה יהודה עמיחי. יהודה עמיחי, שיר מדהים על מצבות האדם. אז אני יכול לקריא עוד שיר נוסף. דר דיממה, נפשי הומה, מחדרי המוצנע געגוע עולה, ליל לא נמה, יום יום קמה, מבטה ככניסה, דומה תולה. לך לשלום תמשי על אחר, אז ברור מאוד, לך לשלום תמשי על אחר, זה כבר הגיעות. אז בוודאי אפשר להגיד שהשיר, אם יש בו טקסט מרוקאי, ואם יש השפעה של אינטראקציה וביטויים מאוד מאוד יסודיים, שזה לא סתם חריזה, אלא איזושהי הוויה מאוד אותנטית, ואתה שומע בבית הכנסת את התפילות, אתה שומע את המוסיקה, אתה שומע את המילים, אני שואב מילים שבחולות התפילה ראה אבי, גם עמיחי היה בגרמניה, בבית כנסת היה דתי ביסודו, אני למדתי אצל עמיחי באוניברסיטה העברית, בבית ספר תלמיד לחול. אז שהוא כותב, בחולות התפילה ראה אבי עקבות מלאכים, הוא יודע מה זה המבדיל בין קודש לחול, שזה הבסיס שלו. אז יש פה יסודות יהודיים שאתה לא יכול להיפרד מהם. ויש פה יסודות נוספים שהם מאוד מאוד מזרחיים שאתה לא יכול להיפרד מהם. אתן לכם עוד דוגמה של טקסט. יפת עיניים ברוכת שמיים, כגלוש הנחל בהרים גלשו פעמייך, בעת לכתך אחרי עדרך, למי נחשף לחמדתך. מזרחי או לא מזרחי? שירת ימי הביניים, לא שירת ימי הביניים. שירת קודש, שירת חול. אני הייתי חייב להגיד אותו, כי זה רבי דוד בוזגלו עליו השלום. אבא של דוקטור מאיר בוזגלו, ידידי ורעי מאוד בסדרי. אז אני, אז לא, לא הייתי אומר לכם את זה, הייתם אומרים, אולי זה עוד איזשהו מהקנון המקודש וכולי. יש פה טקסטים עכשיו. אי אפשר אם אתה לא תבין את רבי דוד בוזגלו ותראה אותו, אני כן יכול בניתוח פנימי להגיד לכם שזה טקסט מרוקאי מאוד מאוד יפה. ואחרון אני אגיד לכם, דודי, כמו טרנזיסטור דרוך לארץ ישראל. זה יכול להיות כל ציוני שהוא, אבל חבר'ה, המרוקאי שמאזין לטרנזיסטור ככה, זה ארץ ביטון. אז בסדר, הטרנזיסטור הוא מילה בינלאומית כבר באותה תקופה של געגועים לארץ ישראל. אבל הוא, דודי, כמו טרנזיסטור דרוך לארץ ישראל, וכשהוא מגיע לארץ שנה בשנה למגר חולאים. אז אני יכול להגיד בדיעבד, אבל קשה מאוד להגיד, אם לא היית אומר את זה, שזה ארץ ביטון לנתח את זה. אבל יש יסודות יהודיים, יש יסודות דתיים, ואפשר לראות אצל הרבה מן יהדות המזרח, מעצם זה שמחוברים, אני יכול לצטט לכם את כל הפיוטים של בית הכנסת, יש פה הרבה יוצאי מרוקו, זה מדהים. ואני כמעט כל דבר, אני מושפע מאיזושהי מילה, מאיזשהו ניואנס, מאיזשהו שיר שהיה, אז בוודאי היסודות האלה ניכרים. עכשיו, לא שלא צריך להתבייש בהם, הם יסודות של שפה, אני לא אגיד העשירה ביותר בעולם, זאת העשירה ביותר בעולם.
אין שפה, גם למדתי גרמנית, גם למדתי גרמנית, אוגריתית, אשורית, למדתי, אקדית, למדתי את כמה שפות. שפה עברית היא מדהימה ועשירה בצורה לא רגילה, למרות שהיא מצומצמת יחסית. אז אני אומר, השפה הזאת היא משוקעת בשפה שלך, גלית, בוודאי באוזיאל, אצל משורים כאלה ואחרים. היא מאוד מייחדת את השפה שלנו, ואדרבה, מי שיכול לראות ביסודות מרוקאים או אשכנזיים, אז אני לא חושב בכלל צריך להיות בושה, צריך להיות גאה במי שאתה מייצג באותה עת, ויכול להיות שאתה גם מחליף זהויות. טוב, קודם כל אנחנו כותבים עברית. אנחנו לא כותבים לא מרוקאית ולא ברברית. למרות שאני כותב על ברברים, אבל אני כותב עברית. בואו נבחין בין שני דברים. בין אותה מגמה להדביק לנו את הספרות המזרחית, אתם מזרחים, רוצים גם להדביק לנו שאתם גם כותבים מזרחית. והדבר הוא לא נכון. אני רק רוצה להעיר לגבי הנושא הקודם, המוסדות המדיניים, הסוכנות ואחרים, הם דיכו כל דבר שהם חשבו כגלותי, מה שהוזכר כאן קודם. ולכן, כמו שאמר שמיר, ראש הממשלה, תעזבו את הגולה. אבל גדולי הסופרים העבריים כתבו על השטייטל ועל העיירה. אז איפה כאן עכשיו, בואו נבחין מבחינת השפה בקשר המוזיקלי. כשמרוקאי כותב עברית, בכל זאת הוא סוחב איתו איזשהו קצב מוזיקלי של השפה. הוא גם מערב ומערבב מושגים. למשל כמו סוכרי שכתב את הברגן בלזן, שם כל משפט שני שלו זה תרגום מלובית. הוא עשה את זה כל כך מוגזם, זה כבר מתיש, זה מלא. כאילו מילון לובי. אז אני גם כן, כשכתבתי ספרים על הברברים, תרגמתי, כמובן לא מברברית, כי אני לא יודע כל כך טוב ברברית, תרגמתי מפיה של אמי לעברית שירים ברברים, והכנסתי אותם לתוך הטקסט. אז זה לא ספרות מזרחית. אז זה, קחו את משה בן הראש. בהתחלה הוא היה מורד, צולף ומצליף באשכנזים על ימין ועל שמאל. וגם השפה שלו הייתה שפה שאתה אומר קרובה יותר לליבו ולמוצאו. עד שקיבל את הפרס האליטיסטי, פרס עמיחי, ואז הוא קפץ מדרגה לעבר אחינו האשכנזים, גם מבחינת השפה. עכשיו אני אתן לכם דוגמה נוספת ואחרונה. אותו דימוי בא לידי ביטוי באיזה ערב שהיינו בצוותא, היה בחור סוציולוג בשם איתן כהן, שכתב ספר פרובוקטיבי בוטה בשם המרוקאים הניגטיב של האשכנזים. עכשיו הוא מצטט אותי בתוך הספר שלו, הוא מנסה להדביק לי את התווית הזאת של הניגטיב. ואני לא רוצה להיות נגטיב, אני רוצה להיות פוזיטיב. אני ברשותך רוצה להוסיף משהו? אנחנו משתמשים במושג של ספרות מזרחית, כן? אבל תנסו רגע לחשוב על הדימוי של עוזיאל חזן ושל אלי אמיר. עוזיאל חזן כתב את תרנגול כפרות, עוזי כתב את ארמון, שני ספרים שיש להם פחות או יותר אותה תמה, אותו מקום, אותו דבר. עוזי קוראים לו סופר מזרחי, אני מיד אומר משהו על זה. אלי אמיר הוא סופר, סמי מיכאל הוא סופר. יש גם בתפיסה של המזרחיות, יש רובדים שונים. עכשיו אני רוצה גם לקחת לאיזו פרספקטיבה שהיא כמותית, אני אומר את זה כרגע ברמה מאוד כללית, אני לא מוכן, אז אני גם לא נכנס למספרים המדויקים. כאילו כשאתם מסתכלים על מה שקרה בצפון אפריקה, אנחנו עוסקים בצפון אפריקה, אז אני אדבר שם. בתוניסיה כתבו הכי הרבה ספרות, גם בערבית יהודית, גם בצרפתית, יותר מאשר באלג'יריה, ששם כתבו בעיקר בצרפתית, פחות בערבית יהודית, וגם יותר מאשר במרוקו. למה? ככה זה נוצר. כשאתם מסתכלים על מה שקרה לאחר מכן, בצרפת קרה תהליך מאוד מעניין. יהודי מרוקו עד שנות ה-90 כתבו מעט. יהודי טוניסיה כתבו המון. יהודי אלג'יריה כמעט ולא כתבו. כשמגיעים לארץ, בארץ עד שנות ה-80 או אמצע שנות ה-80 סופרים, נגיד יוצא צפון אפריקה כמעט ולא כותבים. מאמצע שנות ה-80, בעיקר יוצא מרוקו כותבים, יוצא טוניסיה נעלמו, יוצא אלג'יריה נעלמו, יוצא לוב בכלל לא קיימים, ואנחנו קוראים לכולם סופרים מזרחיים במקום הזה. תחשבו כמה סופרים יש יוצא לוב, אחד שמדברים עליו. כמה סופרים יוצא מצרים יש שמדברים עליהם, גורמזנו ואונית מטלות.
כמה יוצאי עיראק יש? שכותבים גם בערבית, כן? כמה סופרים, כמה סופרים מהסופרים האלה כותבים על תמות שהן לא תמות של יהודים? עוזי כתב את הספר בוא אליי לי מלשין, כן? ספר שלא עוסק ביהודים. לא עוסק ביהודים, זה הספר היחידי שמישהו מתאר מציאות ערבית, מציאות מרוקאית, כן? מאוד מעניינת, מאוד יפה, עם כוחות מגדרים ואחרים מאוד מאוד חזקים בחברה הישראלית. לא קיים, לא שמעו, לא דיברו, בספר יוצא מן הכלל, לפחות לצעמי, כי אני חוזר באמת לתמות שעוזי עוסק בהן. אני חושב שכל המושג הזה של להכליל את הכל תחת מושג אחד של ספרות מזרחית ולכלול את כולם בתוך הדברים, נראה לי שזה יוצא פה איזשהו עוול, וקצת משנה את ה... לא יודע, זה לא נתפס לי בצורה הטובה שכן. יש סופרים שהם יוצאי ארצות שכותבים על תמות, שהם התמות של החיים של ההורים שלהם, כמו שבשלי זיגר כתב את הנחלה ואת האחוזה ואת העבד, שזה התמות שמהם הוא שואב את המקורות שלו, וזה טבעי, כמו אפלפלד או כמו המוסוס ששואב את התמות שלו מכאן, וזה לא הופך אותו לסופר שהוא סופר כי הוא סופר כי הוא סופר. התיוק שלנו הוא לא בגלל מה שהם כותבים, אלא בגלל המוצא שלהם. טוב, אני מודה להערה, ואני רציתי לחזור לגלית. בנוגע לשפה, אגב, אם הבנתם נכון, שניכם דוחים את הסטיגמה הזאת של סופר מזרחי, ואפילו גם את הסטיגמה של שפה מזרחית, אבל בדבריכם אני מבין, גם אם אין מבחן לקמוס לכל טקסט, נכון, בוודאי שלא יהיה, יש אמירה מאוד ברורה ביחס לזהות התרבותית, לקשר לתרבות של ההורים והכתיבה של החברה. טוב, אז אני אגיד מה שאני תמיד אומרת בסדנאות כתיבה שלי. שפה צריכה להתאים לדמות שמדברת אותה. ואני לא חושבת, כלומר צריך להיות אוזן מסוימת, כשצ'רלס דיקנס כותב את מועדון הפיקוויקים, ואנחנו רואים שהוא כותב על נהג משוגע שקוראים לו ג'הו, אז כל מי שיודע קצת תנ"ך יודע שבספר מלכים יש מישהו שיהו שנוהג כמשוגע. ואנחנו כבר מבינים שבניגוד להרבה סופרים בני ימינו, שהתנ"ך לא מהדהד בכתיבה שלהם, מלואל ודיקנס וכל החבר'ה הטובים האלו בסוף המאה ה-19 ובתחילת המאה ה-20 ידעו תנ"ך על בוריו. אני חושבת שמקורות השפה שלי, המקור הכי משפיע זה התנ"ך. כל הסופרים הישראלים. שמושפעים? כן. הם יכולים להגיד, יש כאלו שכן, יש כאלו שלא, צריך לפתוח ולראות. אבל במה שמייחד את השפה התנכית לפחות, ובזה אני חושבת שפחות השפה המזרחית, כי זה שפה, התנך נולד בין מדבריות סיני, גם אם נלך הכי רחוק, באמת בין מדבריות סיני לישראל, ואפילו, אני יודעת מה, אפילו גם אם תלכו לכיוון בבל, זה כאן נולד, כלומר השפה היא נולדה כאן, לכן מהבחינה הזאת אני מאוד מאוד קשורה לתנך, ודווקא כמובן השפה העברית היא לא שפה עשירה, וזה מה שמיוחד בה. שהיא דלה במילות תואר והיא מצומצמת מאוד, ולכן אפשר להביע בה, צריך להיות, להשתמש בהרבה פעלים כדי להראות משהו בניגוד ללטינית. אני חייבת להגיד תמיד שאני לומדת לטינית, אז אני לומדת לטינית. אז מבחינתי אני לא חושבת שיש שפה מזרחית. יש שפה מסוימת שאני אתאים אותה לדמויות שלי, אם אני אחליט שהן יגיעו ממרוקו או לא משנה מאיפה. גלית, רצית להעיר? בבקשה. לא, לא, אני אומרת לא. אחוות הגלית. זה בסדר. אני רוצה להגיד שאנחנו מדברים על דברים שאני חושבת שגלית הצביעה בצדק על זה שקשה מאוד להכליל בהם. לא רק זה, אלא שגם אדם אחד, אי אפשר להכליל אותו. זאת אומרת, הוא פועל באופן שונה בסיטואציות שונות. עכשיו, אבל העניין של המזרחי, אני מתחברת גם לדברים שאמר חיים כאן על זה שכל אחד הוא קצת שונה. נגיד, אמרו פה על סמי מיכאל שהוא לא מזרחי. נכון. סמי מיכאל הפעיל את המזרחיות שלו במסלול אחר מאחרים, הוא מתחבר לערבים. הוא היה כתב של עיתון בשפה הערבית, זה הדבר הראשון שהוא עשה בארץ במשך שנים רבות, זה היה באיתיחד. והוא משם, ועכשיו הוא כותב ספרים על עיראק, והוא חוזר, ואם אני לא טועה, היה לו רומן שהיה גם כזה שהוא התרחש מחוץ לראייה יהודית לגמרי. ויקטוריה.
ויקטוריה. לא, היית. ויקטוריה היה כולו יהודי. לא, היית עוסק בעיראק בסוף הקיום היהודי. כן, הוא כמעט מתעלם מהעניין שיש יהודים כאן וכו'. אז לא, אני מסכימה לדבר הזה, אבל מה שאני רוצה להגיד, אנחנו יושבים פה שלושה סופרים, סופרת ושני סופרים, שני סופרים ומשורר. כלומר, אפשר לחלק אותם אותך לפעמים כיוונים, ואני לא יודעת מאיפה אתם, ומאיפה המשפחות שלכם, לא מה שאני רוצה הרגע לעלות. אבל יש היום תופעה בארץ של קבוצה שאומרת Black is beautiful. אני מצטטת במטאפורה. במובן הזה שמזרחי זה מה שאנחנו ואת זה אנחנו רוצים להגיד, כי עם זה אנחנו באים אל הבמה ואת זה אנחנו לוחמים. אף אחד מכם לא מייצג את זה כאן כרגע, אבל אולי הוא יש קצת קרוב לזה. כן, רואי חסן לא הגיע. הוא לא הגיע, למה הוא לא הגיע? לא יודעים, קטלנו וקטלנו לו ולא. המזרחיות עלתה לו. הוא היה... אז אני, האם התופעה הזאת... מה? התופעה הזאת היא בצד להתייחס אליה. הוא שונה לגמרי. בדיון הזה היום, נראה לי שאת התופעה הזאת אפשר בכל זאת לעלות גם אם לא אף אחד כאן כרגע לייצג אותה. טוב, בסוף אני אלך לשבת שם. אני חושבת שזאת תופעה, זאת תופעה מעניינת, היא תופעה שחלק ממנה אני אוהבת מבחינה שלהם, חלק ממנה מעצבנת ממש, אבל היא תופעה. זאת אומרת, יש היום אנשים שלא כותבים מהפינה, אלא הם הופכים את הפינה לכתבות, למסלול המראה. וזאת אפשרות, והאפשרות הזאת תמיד קיימת בפריפריה, היא תמיד קיימת. להפוך, אני כל החיים שלי חוקרת פולקלור, אני מתנצלת. אני חוקרת פולקלור, אני מומחית של חיים שלמים, של לדבר על השולי במרכז, ועל הכוח של השולי להמשיך להיות שולי, לא לנסות להיות המרכז, אלא להמשיך להיות השולי ולהיות חזק במובן הזה. ואני חושבת שהתופעה הזאת של המשוררים, בעיקר המשוררים, אבל הסופרים היום שאומרים, אנחנו כן מזרחים, הם בדיוק פועלים מהמקום הזה שהם לא מוכנים לוותר על המקום שלהם כמזרחים, אבל הם רוצים שאנחנו נשמע אותם. שכולם ישמעו אותם, לא אנחנו. שהם ישמעו. ואגב, לגלית, היא רק מבהירה את העובדה שגם אלה שכותבים היום שחור יפה, מדינת אשכנז וכן הלאה, או עדי קיסר שהיא משוררת, טובה מאוד לדעתי. השאלה אם הם משוררים טובים או לא, היא שאלה בפני עצמה. השאלה אם מויז משורר טוב, היא שאלה בפני עצמה. אבל ברגע שאנחנו מעלים את שאלת המזרחיות, או האשכנזיות, או העמדה התרבותית, זאת כבר שאלה אחרת, לכן מה שנאמר פה קודם לא מעניין אותי החלוקות האלה, אני חושב רק במונחים אסתטיים, זה נכון, אבל זה לא רלוונטי. האנשים האלה, שבחלקם הם טובים, בחלקם מעצבנים, ובחלקם ככה ככה, יש בהם תופעות ספרותיות מאוד מעניינות, וחתרנות וכן הלאה, אבל הם מעלים, אני חושב, על סדר היום את האפשרות להזדהות עם המזרחיות של עצמם, לשים אותה כמרכז, ואני חושב שבכלל בשנים האחרונות איזו השתחררות מהבושה. מה שהוביל לתופעה הזאת. לא, זה לא רק השתחררות מהבושה, ההפך. זה לשים בפנים. יש, אנחנו השתחררנו מהבושה. הם כבר באים ושמים... ואפילו יותר מה שאתה אומר, כן? ואפילו יותר מה שאתה אומר. יש לגיטימציה לפריפריה. יש לגיטימציה לשפה הכי שולית. לא, לא, אני מחזק את זה. אני רוצה להגיד שאין לגיטימציה, אני יכולה להגיד רגע גם את זה משהו? טוב, אני רוצה להגיד משהו על זה. אני קודם כל מאוד מכבד את זה שאת חוקרת פולקלור, לא היית צריכה להתנצל, זה לא... אני דיברתי על... יופי, מעולה. אז התנצלות התקבלה. אני חושבת, קודם כל, שסופר תמיד צריך להיות באופוזיציה וצריך לכתוב מתוך פינה. לא משנה איזה פינה, אשכנזית, הונגרית או לא יודעת מה. הוא צריך, תמיד סופר מתחיל במקום פרטי מאוד. במקום הפרטי הקטן הזה, הוא יכול לכתוב משהו שהוא יהיה אוניברסלי. זה למשל, אם ראיתם את הסרט הנפלא בעיניי אהבה ומים, ראיתם? פשוט נפלא. סיפור קטן של כפר, לא קשור עכשיו לאן, וזה פשוט משהו שאנחנו לוקחים אותו, זה כמובן מבוסס למחזה יווני, מקסים, ליסיסטרטה, אבל פשוט נפלא. אני חושבת שהרבה אנשים לא מוכשרים,
רוכבים על הגל הזה וכדאי להסתכל על זה בעיניים. וזה כמו תיאטרון הפרינג', הרבה אנשים שהם ממורמרים לא מצליחים בתיאטרון הכביכול המרכזי, הולכים מקימים תיאטרוני פרינג'ים ועושים קבוצות. ספרות לא נעשית באגודות, ספרות לא נעשית בקבוצות, מי שמוכשר יצליח בסוף ההיסטוריה תשפוט אותו. אני לא חושבת, אני חושבת שכל מה שקורה היום על קיפוח ולא קיפוח, זה, אני מתנגדת, אני חושבת שזה בדיוק לבוא ולהגיד אני מזרחי, זה בדיוק הכי לא חתרני שבעולם, כי זה אומר שאני חייבת להיענות לקטלוג. החברה הישראלית היא חברה מקטלגת. ולא סתם, יש כל כך הרבה מכוני הוראה מתקנת, so called, וכל מיני, פתאום יש יותר, יש המון אוטיסטים, המון אוטיסטים, כי יש המון אבחונים. פתאום לכל אחד יש לו בעיות קשב ואבחון. למה? אני לא אומרת עכשיו כזה מוצדק או לא, אני רק מצביעה על תופעה. יש לי חבר שיש לו מכון להוראה מתקנת, והוא אמר לי, זה נכון, יש הרבה יותר משנות ה-80. כי יש, כל אדם לא יכול להיות סתם משונה, או סתם מוזר, או סתם ממצמץ בעיניים, הוא חייב להיות עם תיוג מסוים. התיוג הזה ייתן לו איזו הצדקה למשהו מסוים. וזה לפעמים יכול לחפות על חוסר כישרון. ואני חושבת שאדם שנמצא בפריפריה ולא מקבל את כל התקציבים, ולא מקבל את כל המשאבים, הוא יוצר, בסופו של דבר יכול להיות יותר טוב, כי הוא לא מוחמא, הוא לא מפונק, הוא חוטף סתירות כל הזמן. וכשהוא ייצור, הוא ייצור עוד יותר טוב. ואני לא אוהבת את התנועות האלו של החזרה הזאת, של כל הקבוצות האלו, של אנחנו עכשיו מזרחים. אני לא אוהבת את זה, כי זה בדם שלי, אני לא צריכה להדגיש את זה לאף אחד, ואני לא מתביישת בזה. וסליחה, אני חושבת שזה גל אופנתי שהוא יחלוף. וגם כמו המחאה הסו-קולד שהייתה לפני 4 שנים, שזאת באמת, כמו פעם אני מרגישה בבית, זו באמת מחאה של אשכנזים, כמו שאומרים, כי אני גרתי באוהל שנה בלי חשמל ועם צינור. שמה היו? ואני מתנגדת באמת לקבוצות שבע? נכון, ותמיד, אז מה? אם את מתנגדת או לא, זה מעניין ברמה מסוימת. אוקיי. ברמה היסטורית של הספרות, זה מעניין שאנשים עזו קבוצות, ועכשיו יש לנו קבוצה והיא קיימת. זה מעניין את הסוציולוגים. זה לא מעניין, כן, זה לא מעניין את הסופרים, זה מעניין סוציולוגית שיש קבוצות כאלו, אפשר ללמוד מהם על החברה שלה. זו דעתי. אבל מה שאמרת, אמרו גם על מוזיקה מסוימת. שזה יגיע של גל, וזה יחלוף, וזה יעלם. טוב, אוקיי. כמובן שלא נצא בשלום מהמקום הזה, אבל שאלה אחרונה. ואולי... אבל באמת בקצרה. אני נתקעתי, הוא התקדם, אני נתקעתי שם עד היום. אני מתנצלת גם באותה רכאות. אני חושבת שהעברית היא מדהימה, וצריך לדעת להשתמש בה, כי לא נדבר פה על טבלת שורש משקל, אבל אם את לוקחת את השורשים, את יכולה לגזור מהם המון מילים חדשות, ואנשים יבינו, כי השפה היא שקופה. אז גם אם אין לך הרבה תארים, את יכולה ליצור אותה, אבל אם הקורא יבין. אני אמרתי את זה לשבח. מה, שהיא עלוב... שהיא דלה. היא לא דלה, היא דלות איפה ומאפשרת הרבה מאוד קידושים. את כדעת יצחק, 13 פסוקים, אין שם אפילו מילה תואר אחת. זה לא אני אמרתי, אני מגדל מזה. רבותיי. היא דלה במילות תואר. רציתי לשאול... אבל אני דיברתי על התנ"ך. בואו לא נרחיק את עדותנו. מה שרציתי לשאול את כל אחד מהנוכחים פה, איזה משורר או משוררת או סופר או סופרת, השפיעו עליו ביותר, מעבר לוויכוחים של שייכות, של זהות, של קטלוג. מה אתם אומרים? בואי נתחיל איתך. קודם כל, בקשר לשאלה הקודמת, חיים אמר את זה הכי מתומצת וחכם, כשאדם, הכל עניין של פרסום ושל יחסי ציבור, כשאתה מאוד מאוד מפורסם, אתה מפסיק להיות מזרחי. אמר לי פעם חברי פרופסור רבי ישראלי, שפעם קראו לנו סמך טץ, ספרדית טהור. עברו שנים, הוסיפו לנו עוד טץ. סמך טץ, ספרדית טעון טיפוח. עכשיו, בקשר לשאלה של השפעה, קשה להתמקד על סופר זה או אחר. אני חושב שאני, למרות שאני לא כותב בדיוק ככה, אני מאוד אהבתי את הספרות הדרום אמריקאית, והיא מאוד משפיעה עליי, כי היא הרבה יותר סופיסטיקטית, נוגעת לשורשים ייחודיים, אפרופו מזרחיים, פילוסופית. יש בה למעשה
את כל התרכובות של רגש, של סיפור. קרים אתה, אני אמרתי פעם, יש הרבה סופרים ישראלים שאין להם על מה לכתוב, אבל הם כותבים את זה יפה. ולכן, קודם כל סופר צריך לספר סיפור. וכמובן שאני הושפעתי גם מסופרים צרפתים כמו בלזק ואחרים. בספרות הישראלית אהבתי מאוד את הכתיבה של בזמנו, כשהייתי עוד צעיר, של הסופרים העבריים, בעיקר של פוגל, כי יש בו הרבה רומנטיקה והרבה שורשיות, אפרופו שטייטל. אבל בכללי אנחנו מושפעים מכל ספרות, בעיקר בעידן של התקשורת, שהכל כבר זמין באינטרנט, בכל מקום. אני חייב משהו למשהו, לשאלה הקודמת, רק להגיד, יש לי תחושה שכאילו אנחנו מתנתקים מאשם, אולי היסטוריה החברתית של מדינת ישראל, שיש לה קשר ישיר ליצירה. אני חושב שהיצירה לא הייתה יכולה להיות יצירה כפי שהיום, בוודאי לא אצל סבי שלום שטרית, בשירים באשדודית, שמדברים על הקצנה הלשונית, אז זה לקצה השמאלי, אם אתם רוצים, במובן הפוליטי, גם של המילה. אי אפשר להסתכל על זה מבלי להבין את ההתרחשויות שיצרו. מעין, אני זוכר שפעם רויינתי באחד מבית הספר, בעלם ועל מה? על הוואקום, לא הוואקום שלנו, הוואקום התרבותי, הייתה תפיסה של משאבים לעניים הם משאבים עניים. ואז נוצר מצב של אותם אזורים פריפריאליים, ההגמוניה, לא משנה, השלטון, מי שלא יהיה, לא, אם לא צעקת מספיק, אם לא הלכה נציג פוליטי, לא, אז לא הגיעו לשם המשאבים של המערכות חינוכיות. ונוצר איזשהו צורך. לשמחתי הרבה, אחת העבודות החשובות מאוד שנכתבה של גלית סעדה, אופיר ידידתי, זיכרונה לברכה, שנכתבה על המוסיקה בסדרות, וחיים כאן אחד מן הדמויות שהיא כתבה, אז היא מדברת על היצירה המאוד מיוחדת שהיא לא קראתה בהרבה מקומות. אני קורא לזה אותו עניין של וקום של לא הגיע לשם התרבות. אז אפשר לנתק את היצירה מן הבעיה החברתית, מן הפנתרים, מוואדי סאליב, מכל מה שקרה. מי שמנתק את זה לרגע, כי הוא לא רוצה להיות, סליחה על זה, מזרחי שמתלונן, אני אף פעם לא אמרתי שאני מזרחי מתלונן. בכל מקום באוניברסיטה אמרתי, אני בן שדרות. וכשאמרו לי, שדרות, ליל השמשות, חיים יודע מה זה ליל השמשות, לא כולם פה ילדים יודעים, אתה אחד מהם? כן, אני הייתי ליד, ליד השמשות, אבל אי אפשר להתנתק מזה, אי אפשר להתנתק מזה שההורים שלנו הגיעו, לא חשוב, גליתי אם זה נעשה בכוונה, לא בכוונה, אבל הם נוצרו, הגיעו למקום של כאב, של מצוקה, של השתקה מול צעקה, שזה דברים מאוד מאוד שיוצרים את היצירה. מחייבים את היצירה, להשתיק אותך ושתכה לצעוק, נוצר משהו. לשמחתי הרבה, גם בבית שואה נוצר, גם בסדרות, עוד בקריית גת ובחד הדרות נוצר. סדרות אחי. אחי, לא יודע, אני חושב שצריכה לעוד עבודה נוספת. כן, אני חושב שאי אפשר לא להתייחס לעניין של הבעיה החברתית. עליי, כן. אני גם להגיד מה אני אתן לך, דיברת. אני חושב שמה שאתה אמרת עכשיו, אם אני חושב על מה שהתחלנו, שאתה אומר אין מזרחיות ולא וספרות בלבד וכן הלאה, אתה עכשיו הגדרת את אחד המאפיינים של ספרות מזרחית. חוסר היכולת להתנתק מהמציאות שבה זה נכתב, מהמציאות של ההורים שלנו, מהעולם החווייתי שלהם ושלנו. תקרא לזה וקום. הרצון לא להתנתק. הרצון, לא רצון. אבל זה בסופו של דבר, אלה התניות. אלה התניות הייתי קורא, העמוקות ביותר. זה קשור לרואה נסתדת של החברה העברית, אבל אני התחלתה מהסוג העברית שהיא מסורתית, שהיא חוברת. אז ככה, מבחינת משוררים שאולי יוצרים, אני חושב שאני, בשני הספרים שלי, לפחות השמות שלהם, מעידים למי אני מחובר הכי הרבה. דודי צפנתי לך, כן? אז השיר השירים, אני חושב שאי אפשר, אני לא יודע אם לא רק בשורים או יוצרים ישראלים או בינלאומיים, זה ספר גדול מאוד שאי אפשר לא להבין, ואומנם טקסטים כמה, 9 פרקים מצומצמים, לא הרבה, אבל כל כך הרבה עומס. ותהילים, אני חושב שפסיכולוג מספר אחד, לפני עוד הרבה פסיכולוגים של הדור הקיים, תמיד המלך עם כל המצוקות לבטא באמצעות שירה, דווקא נקרא לזה מינימליסטית, אבל בעושר, שאי אפשר ממש מפוצץ,
אז אלה שניהם, שניים שאני גדלתי, קודם כל, כי הם הרבה מדוברים בבית הכנסת. גדלתי בבית מדרשו של רבי אברהם חזיזה עליו השלום, וגם עליו כתבתי שהוא לימד אותנו לקרוא, ללמוד בעל פה טקסטים של משניות ותהילים והפטרות ופרשת השבוע וכו', ואני לא יכול שלא לחשוב במודולות האלה בתוך המוח שלי ולא להתייחס לטקסטים האלה. אבל ב-1979 אני נפגש עם משורר גדול, אז הוא היה צעיר, ארז ביטון, ושאלתי אותו, הוא הגיע לסדרות, והרלי כהן, דוקטור הרלי כהן ידידי וראי, אמר, אוקיי, נפגשים, שאל אותי, מה אתה רוצה ללמוד באוניברסיטה? נרשמתי, אמרתי, אני נרשמתי להיות סופר, משורר, ספרות, אז הוא אומר לי, אז אל תלמד ספרות. אז אמרתי לו, אז מה? אז הוא אומר, תלמד משהו אחר, רק לא ספרות, אם אתה רוצה סופר או משורר, אל תלמד ספרות. אז אמרתי, אני אלך ללמוד את הכלים שאני יכול לבטא את מה שיש לי בתוך הבטן, בנשמה, שזה השפה. השפה מצד אחד, שפה עברית, הלשון העברית, ואת המקורות שלה, כמובן, זה לא רק המקורות שלומדים תנ"ך, זה לא רק תנ"ך, זה כל המסביב. אז זה הוביל אותי באמת, עוד המון המון יוצרים. אני בשנים האחרונות חי ונושם ומלחין את יהודה עמיחד. זאת אומרת, זה לא שאני מחובר, ואני מזרחי נקודה. יש לי משוררים מכל גוני הקשת, השירה מדברת בה, אצלי, ולא המשורר כי יש לו זהות. אבל אם יש להם, יש יסודות שמשפיעים עליי, מבחינתי שני אנשים מאוד מרכזיים בחיים שלי, שחוץ מהתנ"ך שדיברתי, יהודה עמיחד וארז ביטון, השפיעו עליי גם ברמה הפסיכולוגית הזאת שלאן, ראיתי, עולה אותו במעלה המדרגות, את יהודה עמיחי, במשך כמה שנים, זכיתי גם לעשות לו ערב מחווה מאוד גדולה מאוד באוניברסיטה העברית של שנות ה-70 שלו, מה שבתועד ככה, הושפעתי ממנו גם, הייתה לי יראת כבוד מאוד גדולה אליו וליצירה שלו. ואני, במובן מסוים, אני רואה שיש עוד המון. כולנו גדלנו על בגרות, אז ביאליק, צ'רניחובסקי, אלתרמן, שלונסקי, בוודאי אני מושפע, אני מת עליהם, זאת אומרת, אני לא חושב שבכלל יש לי אפילו נימה של ביקורת, ההפך, אני מוזן ואני עשיר מתוכם, כי גם הם מחוברים למקורות שאני מחובר אליהם. אם אתה רוצה ללמוד שירה, תצא לרחוב, לא באוניברסיטה. תקרא את רמחו ואת בודלר ואת כל אלה. נכון, אני גם מסכימה. טוב, אני רק רוצה להגיד שהנשמה שלי ספוגה פיוטים, אבל זה מכוח האילוץ, אני מתה על זה, אבל פשוט לפני 34 שנים, עוד שבוע, נולדתי, ועשיתי טעות היסטורית, נולדתי כבת במקום כבן, בכורה, ואבא שלי ממש, הוא אמר, זה היה בשבת, והוא נסע לבית החולים, והוא אמר, אתם יודעים, אנשים דתיים, הוא אמר, טוב, אסור לכבות את הרכב, אבל אם זה יהיה בן, אז נעשה הילולה ונעבור על זה. אבל אז הגיעה מילדת ואמרה לו, אדוני, זאת בת, והוא בחר כל השבת ברכב, וגם במשך כל השנה שהייתי בת שנה, ובגיל שנה הוא גילה שאני מוכה, אבל בקצב מאוד מוזיקלי, והוא בעצם לקח אותי כפרויקט של חיה, ולכן אני ספוגה כל השבתות שירה, וכל הפיוטים, וכל שבת חתן הייתי צריכה לשיר לפני כולם, ואפילו לקחו אותי לפני כמה שנים לערב מחווה לג'ו אמר, ועם כל הקשישים תיקנתי אותם שם, לא, כי ממש שרנו את כל המילים, וכל פעם הייתי אומרת, לא, לא ככה שרים, ככה שרים. אז קודם כל, זה ספוג בי, גם אם אני רוצה וגם אם לא, כמו לימודי התנ"ך, שאני באמת משוגעת על התנ"ך באופן שאי אפשר לתאר, וכשדיברתי מקודם לתנ"ך, אז אני אמרתי את זה לשבח, שהוא אני במילות תואר, זה פשוט עובדה, אני לא אמרתי פה משהו שהוא לא נכון, הוא אני במילות תואר. השפה האנגלית היא פי מאה. מה זה? לא, אבל לא משנה, להפך, כשאני... הוא גנרטיבי, מה שאומר שהוא גנרטיבי, הוא מאפשר... בסך הכל, כשאני מלמדת סדנת כתיבה, אני אומרת, תפסיקו להגיד מדהים, מהמם ומקסים, כי אנחנו לא באמת, כשיהיה מדהים, מהמם ומקסים, לא נראה שזה מדהים, מהמם ומקסים, תלמדו מהתנ"ך, זה מה שאני אומרת. אבל יש המון יוצרים שהשפיעו עליי, ואני אוהבת אותם. אני גם חושבת שהעלילה זה דבר חשוב שסופר צריך לספר, וכבר אמר מי שאמר שמי סופר מן הנימוס האלמנטרי לא לשעמם את הקורא. אני מאוד אוהבת את צ'רלס דיקנס, ואת דילן תומאס, אני עד היום בטוחה שתחת חורש חלב הוא כתב על שדרות. לא. עכשיו כבר דיברת על זה, את צריכה לשיר. לא, סליחה? נראה, אל תסתבך. אתה מבקש. כולם מצפים לשיר. חיים, רוצה לשיר משהו? לא. חיים, אבל... את תשירי, אולי הוא יחיר. תשירי, תשירי. מה זו אולי? תשירי. הרעה מתח את אורו ובעל. ובעל טיפות השמיים. הברק שלב חרבון וחיבל תעדנות חמדה.
איך הטקסט הזה נשמע? מזרחי או? רגיל. אבא זרעת סמת בלו, בו בעד חנת הרוסמאי, ובאת כסיר סיפו, ויחבר פחיו למזר. אוקיי, סתם. רבותיי, אני חושב שהזמנו אותם. אני מודה לכולם. כל הנוכחים, גלית, איזי וחפה. שוב, מה יש לך עוד שם? שוב, לא, אוקיי, שוב, כן. מה, אני אשתו, לא?